אתן לכם רק חומר למחשבה. קיימת גרביטציה עולמית. כל הגופים צריכים למעשה להצמד אחד על השני, ואף על פי כן, איך אמר גלי גלי, נוע תנוע. כולם מסתובבים אחד מסביב לשני. כל תנועת גרמי השמיים היא למעשה מה שקוראים בפיזיקה מטה-סטבילית, היא לא יציבה. הרי כולם יודעים שלהכניס לוויין למסלול מסביב כדור הארץ, צריך למעשה עבודה מדוקדקת, צריך להרים אותו לגובה מסוים ולתת לו מהירות מאוד מחושבת בהתאם לגובה שבו הוא נמצא, כדי להיכנס למצב של שיווי משקל בתנועה היקפית מסביב לכדור הארץ, כך שמה שקוראים הכוח הצנטריפוגלי ישווה לכוח המשיכה באותו מקום. את כל גרמי השמיים היה צריך להכניס לתנועות סיבוביות מדויקות כדי ליצור את מצב שיווי המשקל שאנחנו עדים לו מזה אלפי שנים. אני אומר אלפי שנים שהמין האנושי מכיר את עצמו כמין האנושי האינטליגנטי. המין האנושי שקורא וכותב ושיש לו היסטוריה. הרי זה פלא איך שכל גרמי השמיים נמצאים במצב איזון מאוד עדין. הכל למעשה יכול, אמור לקרוס בגלל הגרביטציה העולמית, והכל מסתובב. והכל מסתובב בדייקנות מפליאה. יתרה מזאת, שבודקים את כל הכוחות השונים בבריאה, הכוחות ברמה האטומית, הכוחות החשמליים, כוחות הגרביטציה, רואים למעשה ששינוי קטן בכוחות האלה היה מוציא את העולם משיווי משקלו. כל המצב הנוכחי שבו יש קיום פיזיקלי לבריאה, הוא נובע מאיזון מאוד עדין של הכוחות, וזה איינשטיין ראה, ולכן איינשטיין הפיזיקאי, בלי הרקע של הכימיה של החיים שיש לנו היום, בלי הרקע של יכולת ההתפעלות שיש לנו היום מהצופן הגנטי, מהתהליכים הביולוגיים המתוחכמים, איינשטיין כפיזיקאי הכריז שאי אפשר להבין את העולם בלי כוח עליון. וזה מתוך הפיזיקה בלבד.